יוצאת ערב כפרה. את לא יוצאת בערב, אתה יודע מה אני יוצא עכשיו? אני יוצא עכשיו אני הולך. עכשיו אני הולך בוקר, איך את מרגישה? יואו, שחרור. מה יוסי, מה ראינו פה עכשיו? מה זה תודה, באמת, אתם עושים עבודת קודש. זה המינימום שאנחנו יכולים לעשות, באמת. תודה. תראה, המדינה במלחמה, יש הרבה חבר'ה מילואימניקים שלא חוזרים הביתה והם לא זמינים, והם משאירים מאחור האישה שאין להם מי לריב, והיא אוגרת ריבים. נכון, גם עד שציקי שלי מגיע הביתה אחרי חודש מלבנון, מה, ניפול עליו? תבין, אין לי לב לריב איתו. מצד שני, יש לי צרכים. בדיוק, וכאן אני ואתה נכנסים לתמונה. אנחנו לא מגויסים, ואנחנו גם רוצים לתרום, ולכן הקמנו את עמותת רבים למען לוחמים, כדי שיהיה לנשים איפה לפרוק את התסכול שלהם. נכון, זה לא רק בשביל הנשים, זה גם בשביל המילואימניקים עצמם. מישהו כבר רב בשבילך, אח. חייב לקחת את הריב הזה. מה זאת אומרת איפה שמתי את זה? שמתי את זה על השידה, בסלון! אין, ברגע ששמעתי על העמותה הזאת, אמרתי, אני חייבת מיידית לפנות לשי ויוסי. ואיך שמעת עלינו? אתם גרים פה מעליי. נכון. השירות יורד לפרטים ברמה שהגיע נציג מהעמותה, ופיזר פה טריגרים לריב, בצורה הכי אותנטית ומדויקת שאפשר לדמיין. ברמה שאני הייתי בטוחה שציקי שלי בכלל לא במילואים. אז הרגשת שרואים אותך. יותר מזה, הרגשתי שלא רואים אותי, כמו בזוגיות אמיתית. וגם אהבתי שהם נתנו לי דרור להתנסות בריבים שאני בדרך כלל לא עושה, נראה לי. טוב, יוסי, תעמוד רגע ליד נוגה, אני רוצה להעלות תמונה לאתר, לעמותה. רבים. כן, בדיוק. חבר'ה, תודה רבה, באמת, הייתם נהדרים, ריבים, אני פשוט ציקי תכף מגיע ואני מחכה למייקאפ סקס שלי. אז בכיף. יאללה, טוב, תהנו. אנחנו פונים לעוד חבר'ה שלא מגויסים, לבוא להצטרף אלינו לעמותה, אנחנו צריכים כאן עזרה. אם אתה גבר, שהוא לא עקשן להוכיח שהוא צודק, אתה יודע לספוג ריבים בלי היגיון. מקומך איתנו. בוא. זה לא יפת? זה לא אשתך, יוסי? מה קורה? שאל את עצמך מה קורה, היית צריך לעשות את רפאל ב-11, איפה אתה? אני הייתי צריך לעשות, את היית צריכה לעשות את רפאל. אבל אנחנו מצלמים סרטון לעמותה, אני מה סליחה, אתה אשכרה הולך רב עם עמותות אחרות? אתה יודע שזה פקידה, אתה יודע שאני התייעצתי עם בלדי, אמרה לי לא מעניין אותי! את כל הרגעים הרגילים